אני יאן, וממש חשוב לי לדבר איתכם על נושא שאני מקדמת, העצמה נשית. נושא זה קרוב אליי מאוד. בגלל שעבדתי בגן ילדים, אין דבר שאני יותר רוצה מאשר לגרום לכל ילדה להאמין שהיא יכולה לעשות הכל. אז איך אני מקדמת את הנושא הזה? אני כרגע סטודנטית לאנימציה וקולנוע, והתכנון שלי הוא ליצור תכנים שמלמדים על כבוד האישה, כל ילד וילדה כאחד. אני מאמינה שהכל מתחיל בחינוך. וברגע שהילדות מבינות איזה כוח יש להן, כך הן גם יגדלו להיות נשים חזקות ועוצמתיות, שיודעות שהן יכולות לשנות את העולם אם הן רק ירצו.